Get behind her, but spread out. Once she reaches, go, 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 go. Get back! Oh, I'm so glad. Come on, man!
אבל אם לא היינו עוקרו להם את הכדור, אז כאילו הם היו עושה אותם שוב. עוצר את המשחק, שיהיה חלם. תחלטו לעשות המשחק את הטלפון, כי נראה לי שאם יקראו לי... זורקי, צ'לנג' פר! גם אני כנל. צ'לנג'! נייס! גו, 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 פקס! גוד פרשר, ברוק! הם נפל להם קדימה, אבל אם אתם קדימה נפלו, אם אתם תפסיקו, אם תפסיקו את זה בחזרה, אז... כמה יש טריים? שתיים, נכון? כן. זה היה הקורס ששארת, כאילו בהתחלה שאני רוצה לתת לכם, היה מקום תמיד בקורס הזה, בקורס הזה, אני ישבתי Yeah.
כמה זמן לא מחצית? כמה זמן לא? How much? How long? You're recording? Yes, I'm recording. Sweet. Okay. James, replacement. Replacement. Chauffeur. I was at the moment. Yeah. You do like this, and you lock it. It's, here you lock it. Got it? You. Leave the ball!
8. It says I started filming before. So we have not much in my passport. Stop the thing.